נציבי יום לעילוי נשמת אהרון בן מוסא, מנוחתו עדן, לעילוי נשמת טוביה נדב בן אהרון ושושנה, מנוחתו עדן. אלי בן צהי, תשובה שלמה, השם יהפוך ליבו לטובה, לאכול כפז, יזכה לעלייה רוחנית בדרך האמת. Amen. כל מלדם דמיטב לשתות טליה, בת אביבה. שולמית אלישבע בת חיה, תזכה להיריון תקין, לידה קלה, הצלחה, ברכה, ישועה ופרנסה טובה, בנחת יהודית אמיתית מכל יוצאי חלציה. הפלא ופלא, אות עין. עבירה. מה יעשה אדם ויינצל מעבירה כשיצר הרע מנסה לכשילו בה? בספר אגרא דחאלה, בראשית ל"ב א', מבואר, ידוע לחכמי האמת, בעת אשר תזדמן לאדם חס ושלום איזה מצווה ממצוות השם אשר לא תעשינה, דהיינו לאו דאורייתא. דה אז יזכיר את לשון המצווה אשר נכתב בתורה ככתבה וכלשונה ממש, ואז ילך לבטה. והתורה תצילהו מכל מכשול ולא יאונה לו כל אבן. בשביל זה צריך ללמוד כל שבוע את כל התרי"ג מצוות, ולשנן אותן, ואז הוא יוכל להגיד את זה. הצלחה ממעשה עבירה. איך קורה שאדם מצליח ממעשה עבירה? היות שזה המקור מהסיטרא אחרא, אז הוא מקבל שוחד, כי הסיטרא אחרא רוצה להטעותו שגם מעבירה מצליחים. כך כתב בנחל קדומים אחידה הקדוש. אדם שנכשל בעבירה בין מצוות לא תעשה בין עשה צריך טבילה כך מבואר באור זרוע גדול ברכות סימן קוביות ב' בעל תשובה צריך טבילה וכל מי שעבר עבירה דהווה כאילו נטמא בתממת וכן קיבלתי ממורי שכל בעל תשובה צריך טבילה אפילו עבר על עשה. עגונה, יש מקרים שאין ללבוש בגד שצבעו שחור מכל סוג שהוא. לא בשבתות, ימים טובים ולא בימות החול. מדובר באישה. נעלמו עקבות בעלה ונותרה עגונה. אסור לה ללבוש בגדים שחורים, כי בלבישתם עלולה לגרום שיחשבו בטעות שבעלה מת ומותרת להינשא, כך כתב הרמה אבן העזר, סימניות זן, סעיפי. עגילים עגילים שעונדות על באוזניים, המטרה לא לשם קישוט ויופי, אלא כעונש וקללה על חטא של חווה בעץ הדעת, שתהיה נרצעת באוזניה כחבד עולם. כך מבואר בפרקי דרבי אליעזר, פרק י"ד, ובהגהות הרדל שם באות ט. עגלה ערופה לאחר עריפת העגלה, ואמירת הנוסח, כפר לעמך, מיד היה יוצא נחיל של תולעים מטבורה של העגלה, והולך עד מקום הרוצח, וילכו שם, וייקחו בית דין וידונו אותו. זאת אומרת, הם היו מסמנים מי הרוצח. כך מבואר בתרגום יונתן דברים כא' ח'. יש עוד דעות בדבר שאחר כמה ימים שנערפת העגלה יצאה ממנה תולעת גדולה הולכת ונדבקת בבגדו של הרוצה, ושום בריאה לא יכולה לעקור אותה ממנו עד שאנשים תמהים מדברים מדברים על זה שיש מישהו שנדבקה עליו תולעת ולא יכולה להיפרד. זה מגיע לאוזני החכמים, ואז מכירים שהוא הרוצח. תופסים אותו, מוסרים אותו לבית דין. כך כתב רבי יצחק ורבי שמואל דמין מן עכו, חברו של הרמב"ן, בספרו מאירת עיניים דברים כ"א. רבנו בחיה אומר, בנבלת גוף העגלן עשה תולעת בדרך הטבע שהולכת והורגת את הרוצע באשר הוא שם. ועכשיו דבר מדהים, עגלות הנשיאים, עגלות הצו של הנשיאים והפרות קיימות עד עצם היום הזה. לא הוממו ולא הזגינו לא הטריפו ולא נשברו. כך מובא במדרש רבה במדבר י"ב י"ח בשם רבי מאיר. עדויות אדם שחלה ונפל למשכב ידליק בערב שבת פתילה הנתונה בתוך שמן זית וילמד משניות מתוך מסכת עדויות וקרובה ישועתו לבוא. כך כתב בעל דור ישרים עמוד עין ע"ו. עדות המזרח בעל האמרי אמת מגור אמר לאחר השואה שמה שעמד לבני יהדות ספרד להינצל מן השואה זו הזכות ששמרו על קדושת בתי הכנסת ולא היו מדברים בשעת התפילה. רמז לדבר, אדוני יילחם לכם ואתם תחרישון. מתי אדוני יילחם לכם? בשעה שאתם תחרישון בשעת התפילה. עדינו העצני דוד המלך הוא עדינו העצני, היה הורג שמונה מאות חלל בזריקת חץ אחד, פסט, חודר שמונה מאות. דוד המלך לא הסתפק בכך והיה מצטער מאוד, למה הוא לא מפיל בחץ אחד אלף? כמו שהתורה מבטיחה, בשעה שישראל עושים רצונו של מקום, איכה ירדוף אחד אלף. עד שיצאה בת קול ואמרה לו שהמאתיים שנחסרו מחמת מעשה אוריה חיתי. כך מבואר במסכת מועד קטן, ט"ז ב' עדשים מבריאים את הדם, כך מבואר בספר פתח אליהו בסופו. למקובל ריאז מרגליות, עדשים שובר כוח ותוקף דם האדום, כך הוא בזוהר. וכתב שם אור החמה, וזה לשונו. אמרו חכמי הרפואה, שכן הוא דרך הטבע, שתבשיל זה מחליש אדם אחד הגובר, עד כאן לשונו. בזוהר זה בחלק א', כ"ל ט', עמוד ב'. וזה ראוי לפרסם, בזמן הזה שנתרבה שנת, רחמנא ליצלן המחלה נקראת הוקרבלוט דרוק. לא מכיר, ברוך השם. אז יאכלו עדשים ותהיה להם רפואה. זאת אומרת, זה מבטל את התוקף והכוח של הדם האדום, הכוונה לכדוריות האדומות כנראה. עובר, אישה שהוברר לה כי עוברה מונח הפוך, תשלח לבדוק. בארונות הספרים שבביתה אם יש ספר שמונח הפוך. כך הורה רבי יעקב ישראל קניאבסקי הסטייפלר הקדוש. עוג, היה בן של אחיה בן שמחזאי. שמחזאי היה אחד משני המלאכים שנוכחו בעיצבונו של הקדוש ברוך הוא על חטאי האדם. והם ביקשו, תן לנו רשות ונדור עם הבריות, ותראה איך אנחנו מקדשים את שמך. שני המלאכים, שמחזאי ועזאל, ירדו לעולם הזה, התפתו לשאת נשים, הולידו בנים ובנות, וחטאו בחטאים כבני אדם. אחד מבניו של שמחזאי היה אחיה. שהוליד את עוג ושיחון, שני הענקים, כמו שמובא בנידה ס"א בבראשית רבתי, בפרשת בראשית. בפרקי דרבי אליעזר מבואר, כשהחל המבול, עוג טיפס על תיבת נוח ונשבע לנוח, אם יצילנו, יהיה עבדו לעולם. נוח פער חלון בדופן הטבע, בדרכו העביר לו מזון, וכך ניצל עוג. עוד מבואר בפרקי דרבי אליעזר, כי כאשר אברהם אבינו יצא מכבשן האש, כל הנכבדים שנוכחו בנס הנפלא העניקו לו מתנות יקרות, ביניהם היה נמרוד, שהעביר את עבדו לאברהם אבינו. אליעזר, עבד אברהם, הוא לא אחר מאשר עוג. לאחר שעוג הביא את רבקה לבית אברהם, כדי שיצחק יישא הוא שוחרר לחופשי, וכעבור שנים הוא נתמנה למלך הבשן. הוא חיה למעלה מאלף שנה. ויש אומרים כי עוג המדובר נהרג בידי משה רבנו שנים רבות לאחר מכן. ויש אומרים כי עוג המדובר מת מיתה טבעית כמלך הבשן עוד לפני שעם ישראל ביקשו לעבור דרך ארצו. לאחר מכן ירש את כיסאו מלך אחר אשר נקרא עוג כשמו של המלך הראשון. והוא זה אשר נהרג על ידי משה. איך זה מסתדר? עם זה שעלה לי עזר בגופו בחייו מבין העשרה שחיו צריך לסדר את העניינים. מידותיו של עוג היו כדלהלן. תשע מאות אורכו, סליחה, תשע אמות אורכו וארבע אמות רוחבו. נמצא כי רוחבו היה כמעט מחצית מגובהו. שלא כשאר בני אדם שרוחבם הוא רק כשליש מגובהם. כך כתב הרמב"ן בשם רבי שמעון בן לקיש. לדעה אחרת מידותיו של עוג היו הרבה מעל ומעבר, דרק רגליו בלבד היו באורך י"ח אמות. כך דעת רבי יוחנן במדרש רבה דברים א' כ"ד. איך זה מסתדר עם הפסוק, גם זה צריך ליישב. עולם האמת, כשאדם עוסק בתורה בעולם הזה, מונחים לפניו ספרי לימוד שבהם הוא מעיין תוך כדי לימודו. כמו כן, הנשמות, יש להם ספרים ערוכים על השולחן, כמו שרגילים ללמוד בחייהם. כך מבואר בספר חסידים סימן תנא. בשעה שאדם מגיע לעולם הבא, נותנים לו 180 יום לדרוש ברבים את התורה שלמד בהיותו בעולם הזה. וכל הצדיקים מאזינים לדברי תורתו. כך כתב הגאון במשלי ל"א ל. אז אמרתי לכם, תכינו כל ארבעה ימים דף. שיהיה לכם. אחרת לא תספיקו, איך תכינו דרשה של 180 יום רצוף? זה 24 שעות כפול 180, זה הרבה. יש לכם מספיק חומר? טוב, אלה שלא מאמינים ואלה שלוקחים את זה חפיף, נראה אותם שמתחילים דרשה ונתקעים וכולם מחכים, מסתכלים על הבחור, מה הוא עושה פה? עולם הבא מסכתא. זה כינוי למסכת מסוימת מהשס שאדם מוכר לעצמו ולומד אותה היטב וחוזר עליה ומשנן אותה עד אשר יודע אותה בעל פה. חוץ ממה שאדם לומד, אם הוא ייקח נגיד מסכת, דוגמה ברכות, הוא ילמד במשך שבוע דף אחד כמו שצריך. רש"י תוספות וכולי, וישנן. אני את זה בעל פה, בעל פה, בעל פה, עד שייקלץ. אחר כך יעבור דף שני, תוך כמה שנים. מידת המסכת הזאת בעל פה, זה יהיה המסכת שלו לעולם הבא. בספר הכנה דה רבה, בעוד זן מובא, מה טוב ומה נעים. לכל תלמיד חכם שיקבע לו מסכת אחת מש"ס, שיבחר להיות בקיא בה בעל פה, ושמעתי שהיה מנהג כן בתלמידי חכמים קדמונים, והיו קוראים למסכת הזו שבחרו להיות בקי בעולם הבא מסכתא. דהיינו המסכת של העולם הבא שהוא יבוא שמה ויגיד אותה בעל פה עם ההבנה וההסברים. אדם שלומד מסכת מסוימת ושונה אותה וחוזר עליה במשך כל ימי חייו, מסכת זו לא תנוח ולא תשקוט עד שתציל אותו מכל הדינים והייסורים שלאחר הפטירה ותביא אותו לחיי העולם הבא. כך מבואר במנורת המאור. נו, יש לכם הבטחה שרבי יצחק אבוהב, מנוחתו עדן, גאון שבגאונים, קדוש וצדיק. אומר מפורש, לא תנוח ולא תשקוט המסכתא עד שתציל כל אחד מהדינים והאיסורים אחרי הפטירה ותביא אותו לחיי העולם הבא. כדאי להשקיע, לא? אז לכן, הכל ידעוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יאדוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם הכל יאדוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם הכל יודוך והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם ישמחו במלכותך, שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת ישמחו במלאכותך שומרי שמרי שמרי שמרת וקורא עונג שמר. עם מקנדשי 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 שמי שמרת שבת שבת שולם. מה עם הנשים? מה הם ילמדו? שיהיה להם מסכתה? אז אולי הם ילמדו פרשה 2-3 מפרשיות השבוע בעל פה, עם הבנה, עם מפרשים, וישננו את זה תמיד, ואפשר שיעלה להם גם כן. או ספר שמואל, או

כמובן שיש להם עניין לגמור את התנ״ך, כמו שאמרנו. קיבלנו על זה הסכמה מהרב שטיינמן ואחרים. רבי חנני אומר רגע שאומר